תראי מה עשית! איך? איך יצא לי הילדה כמו? בואי נה, אמרתי לך. אבא, סליחה. אני מבקש סליחה. עכשיו אתה מבקש סליחה. די, אבא. די. את זוכרת? לעשות רק שינה. אסור שאבא ואמא ידעו עליו. תראי מה קניתי לך. אחד מכל חמישה ילדים בישראל עובר התעללות בידי מבוגר. מכירים ילד שעובר התעללות? התקשרו להתייעץ ולדווח. המועצה לשלום הילד, 02-678-0606. מוקד רווחה, 118.